אוקיי. אמרנו שהם כולם מנצחים, אבל כאן כתוב רמה בורשטיין. תודה רבה רבה רבה. אני באמת לא הכנתי כלום. אני גם קצת מאמינה שזה מזל רע. וואי, זה ממש הפתיע אותי. אני רוצה להגיד קודם כל, לפני הכל, לפני התודות, שזאת שנה מדהימה, שכל מי שזוכה פה בפרס זה פשוט מדהים, כי זה יבול מאלף. אז ממש, קודם כל, תודה. מדהים. אני רוצה להודות קודם כל לבורא עולם, ואחריו למשפחה הנפלאה שלי, לבעלי אהרון ירון בורשטיין, לילדים שלי. ואני רוצה להודות לשותף המלא שלי, אסף אמיר ונורמה הפקות, לתמי ולשיר ולהדר שפרן, ולכל הצוות, ולעורכת שלי, ליעל חרסונסקי. זה כל אחד ואחד מהם, זה פשוט אין לתאר את האחוזים שלהם בהכל. לקחת את התסריט, מה שזה לא יהיה סרט, לעשות ממנו את ההילולה שהם עשו. ולשחקנים שלי, שבלעדיהם זה פשוט הזוי בכלל לחשוב. מיכל הייתה כמו איזה מין דמות הזויה, ופתאום היא נהייתה נועה קולר. ולמיכל קורן, המלהקת, שהיא גם השראה, תודה לכולם, ממש תודה.